גם תוכנת המצגות הזו כתובה בג'אנגו דרך אגב. טוב, כמה מילים על ג'אנגו. למי שלא מכיר, תשתית לפיתוח יישומי ווב שמבוססת על פייתון. ג'אנגו קיימת עוד לפני ריילס בצורה של קוד סגור. אני תכף אגיע לזה, למה. אוקיי, היא מיועדת לבניית אתרים, הרחבה שלהם והשינוי שלהם בצורה מהירה. השורשים של ג'אנגו באים מ-LJ Media, שזאת חברת עיתונות, שהחבר'ה שעבדו בה היו עובדים בדיידליינים מאוד, מאוד צפופים, היו חייבים לעשות שינויים מהירים באתרים של באתר של העיתון ובכל השירותים שהוא נותן. התשתית הזאת פותחה שם ושימשה במשך מספר שנים, עד ששוחררה לאחר מכן, ומשם התחיל הבום, שהשחרור היה בערך מקביל לרז, אז בגלל זה אנשים חושבים שהיא מבוססת על רז, אבל יש לה היסטוריה יותר ארוכה. היא מבוססת MVC, בלינגווה של ג'אנגו זה נקרא MTV, הם קוראים לזה מודל, טמפלט וויו. כשהמודל זה המודל כמו ב-MVC למי שמכיר, הטמפלט זה ה-view, מה שאמור לעשות את ההצגה הסופית, וה-view זה הקונטרולר, זה קצת מבלבל, מי שמכיר את הדיזיין פאטרן, חיים עם זה. הפיתוח של ג'אנגו, הגישה שהם נוקטים שם היא גישה מודולרית, פחות שבאים לפתח פרויקט בג'אנגו, פחות באים בגישה של מקבלים אפליקציה עובדת. זה עובד בצורה של מודולרים. מורידים מודול מפה, מורידים מודול משם, מחוותים את העניינים, נותנים קצת טמפלטים, וכמובן שזה לא עובד, אבל בתיאוריה זה תמיד נחמד. התיעוד שלהם, עברתי על המון פרויקטים של קוד פתוח, אני עובד עם המון פרויקטים של קוד פתוח, התיעוד שלהם פשוט מעולה. אחת הסיבות שבחרתי בתשתית הזאת ולא בתשתיות מתחרות כמו טורבו גירס או דברים כאלה, הייתה התיעוד. בואו נראה חלק מהרכיבים שהם נותנים, זו רשימה מאוד חלקית. השתדלתי גם לעשות אותה בדרך של איך שבעצם המערכת מאבדת בקשה מלקוח. זה מתחיל ממפי URLים, בעצם ממפים את הכתובת שהתקבלה בשרת לביו מסוים, שאמור מפה לטפל בזה הלאה. הביטוי עצמו, המיפוי עצמו הוא ביטויים רגולריים, זה קצת לאנשים לפעמים קשה לתפוס את זה, אבל זה די בסיסי, לא חושב שצריך להיות מסובך מדי. ORM, מיפוי אובייקטים לבסיס הנתונים עצמו, נראה דוגמאות. טיפול בטפסים של HTML, בצורה מוכוונת אובייקטים, להבדיל ממש שיושבים וכותבים קוד בכל view ובכל קונטרולר. תבניות, בנאום שזה מאוד חשוב, אני גם הכנסתי את הדו-כיווניות לעסק הזה, אני אראה אחר כך את ממשק הניהול של ג'אנגו שעובד בימין לשמאל. יש קאשינג בסיסי וסביר, עם ארטיום פה, אני לא יודע, מעניינים. הוא מטפל לכם גם באימות והרשאות, כולל משתמשים, קבוצות, הרשאות על מודלים, על אובייקטים, מה שצריך. ממשק ניהול אוטומטי. אחד הדברים הכי חזקים בג'אנגו זה generic views. זה בעצם views מוכנים מראש, שחוסכים לכם המון עבודה של כל הקבלת מידע, הכנסה לבסיס הנתונים, הצגת המידע, הצגת רשימה של אובייקטים, בעצם הכל מוכן. אתם צריכים לחוות URL וטמפלט, ולא צריך לכתוב את הקוד של ה-view או הקונטרולר לצורך העניין כמעט. הוא מטפל גם, יש לו תשתיות לטיפול בסינטיקציה, ייצור RSS'ים, אטום, כל הפידים שצריך. כל הפג'יניישן, דפדוף במידע, קדימה, אחורה, כמה עמודים, הוא גם מטפל בזה עבורכם. סריאליזציה של מידע, זה הוצאנו מבסיס הנתונים רשימה של אובייקטים. אני רוצה להעביר אותם ללקוח בפורמט של JSON, בפורמט של XML, גם מובנה בפנים, יש לו סריאליזרים מובנים. מביא את זה בקלות. זו רשימה חלקית, יש עוד המון באתר שלהם, זה הדברים העיקריים. כדי להדגים את המערכת, החלטתי שכאמור בהתחלה, רציתי לכתוב ממש קוד, אז אני אלך לעשות משהו שנקרא קרמל. בטח יש כאן כמה שמכירים את זה. גם קשור איכשהו לבעי הכנס. בואו נראה אם יש לי חיבור אינטרנט.
כן, לא מחובר לי. אין לי, לא הלך לי. איזה מערכת אפל אחרה. טוב, לא משנה. לא משנה. כרמל זה משאב, זה פרויקט שהתחיל אותו גיל אשר. הוא נועד לעזור למתרגמים. יש הרי בארץ כמה חבר'ה שמתרגמים בפרויקטים שונים, הוא היה אמור לתת איזשהו מכנה משותף לכל המתרגמים, מתרגמי גנום, KDX, FC, כל מה שצריך. והוא התחיל בתור דבר פשוט, יש מילה בעברית, מילה באנגלית, התיאור שלה, התרגום שאנחנו רוצים, ואם אפשר גם הערה או שתיים על המילה הזאת. אז נעשה מערכת בסיסית כזאת פשוטה. בצורה מאוד בסיסית, הגדרה של מודל של ג'אנגו, לפי דעתי זה די קרי, אולי יש כאלה שיחלקו על זה. אנחנו יורשים אובייקט, קלאס שנקרא מודל, ומגדירים את השדות שאנחנו רוצים, במקרה שלנו English, Hebrew, added by, added at. שימו לב לקטע של ה-choices פה, אחר כך נראה, אני אדגים אותו כאן, תזכרו אותו, סליחה. תכף נראה את זה בתכלס, זה יותר ברור. שימו לב להגדרות של foreign key, שדות של תאריך. יש לג'אנגו המון סוגים של שדות שכבר כוללים לכם ולידציה. יש שדה מסוג XML שיעשה לכם ולידציה מול סכמה של RelaxNG, יש שדה של IP address שיעשה ולידציה שהכתובת אכן חוקית בדאטאבייס, שדה של תמונה שייתן מידע על התמונה שמאוחסנת. המון סוגים של שדות, וכמובן שאתם יכולים לכתוב די בקלות שדות משלכם לעסק הזה. אז זה האובייקט שלנו של מילה, אנגלית, עברית, בעברית שמתי בלנק טרו ונול טרו, למרות שבאמת זה לא אמור להיות ככה, רק כדי להדגים הגדרות. מישהו יודע מה ההבדל בין בלנק לנול? לא יודעים. נול זה ברור, כשיוצרים את המודל בדאטאבייס, הוא מגדיר שהוא יכול להיות נול, השדה הזה יכול להיות נולבול. בלנק, ג'אנגו הרי עושה ולידציה על המידע שמוכנס לפני הדאטאבייס. אז אפשר להגדיר לו כאן שהשדה הזה מותר שלא יזינו בו תוכן בממשק, אבל אני אכניס את המידע לפני שאני אשמור את המודל בדאטאבייס, אני אזין את המידע בקוד. אז אפשר, יש כאן הפרדה בין בלנק לבין נול. טוב, בואו נתחיל פרויקט כזה. נסגור את זה לצורך העניין. ג'אנגו עובד במונח של פרויקט, ובתוכו מחבטים ומרכיבים אפליקציות. אז אנחנו נתחיל פרויקט כזה. אתה יכול להקריא תוך כדי הקלדה? עדיין לא רואים? אני לא רואה. אז אני אחזיר את זה רק שיהיה לי קצת מקום. אוקיי. אז מי שמתחיל את כל העסק הזה זה אפליקציה, הנקודה הבסיסית שנקראת ג'אנגו אדמין. אני מבקש ממנו, תתחיל לי פרויקט, ג'אנגו אדמין פאי סטארט פרויקט, אנחנו קוראים לו כרמל. כמו שאנחנו רואים, הוא כבר נתן לנו דבר מאוד בסיסי. קובץ הגדרות, קובץ URLים בסיסי, שזה ממפה URLים לויורים, ו-Manage PY, שלנוחות שלנו, זה מין סוכן מתחזה לג'אנגו אדמין, שיושב בתיקייה שלנו ועושה לנו כל מיני הגדרות. במקביל, נתחיל את אמרנו, יש לנו פרויקט, ותוכל נשים אפליקציה של מילים. אז נשתמש במנאג' פי וואי שלנו, סטארט-אפ כרמל, סליחה, וורדס. ו...
וגם כאן הוא נתן לנו דבר די בסיסי, קובץ מודלים ריק וקובץ views ריק, אנחנו נשתמש בו אחר כך. בואו נתחיל לעבוד קצת עם קובץ ה-settings, נעשה הגדרות למה שאנחנו רוצים שלנו. זה קצת קשה לעבוד עם זה, אבל בסדר. שלב ראשון, הגדרה של בסיס הנתונים. רגע, ניתן להבין הזדמנות לחיות עם זה. שלב ראשון זה של הגדרה בסיס הנתונים. אפשר לראות שיש כמה סוגים של בסיסי נתונים נתמכים. פוסטגרס על שני מטעמים שלו, MySQL, SQLite ואורקל. אחרים, אני עובד המון עם פיירברד, לצערי הוא לא נתמך בעסק הזה. אנחנו נעבוד לצורך העניין ב-SQLite 3. נגדיר את אזור הזמן שלנו. והאפליקציה שלנו תהיה בעברית בברירת המחדל. זה לצורך העניין הגדרות בסיסיות, אלו רשומות האפליקציות שמותקנות לנו כבר במערכת. כן, הקובץ קונפיגורציה הוא קובץ פייתוני טהור, וזה נותן גמישות רבה מאוד, כי על אותו קוד אפשר, הקובץ הזה נקרא setting py. את אותו קוד אפשר להריץ על מספר אתרים שונים עם מספר קונפיגורציות בלי לגעת בקובץ הקונפיגורציה הראשי. זה לדוגמה מה שאני עושה בזולו שמתארך אצלנו ובאתר של לארג שעושה הדגמה. אני עושה form-settings.py import כוכבית, אני עוקף מה שאני רוצה לעקוף ואומר ל-web server שזה הקובץ setting שלי הנוכחי. הקובץ ה-settings זה קובץ פייתון לכל דבר. אפשר לשחק איתו, להזריק איתו. אנחנו נוסיף פה גם את האפליקציה שלנו, שעשיתי סטארט-אפ מקודם של וורדס. שאלה, נו. כן. אמרתי, לצורך העניין, תחשוב על זה ככה. פרויקט זה כל האתר שלך, אפליקציה זה מה שאתה מרכיב בתוך האתר. יכול להיות, יש לך אתר שלך, יש לך אפליקציה של בלוג, אפליקציה של וויקי, אפליקציה של הנהלת חשבונות, אפליקציה של מה שאתה רוצה. אוקיי? היתרון הגדול בזה, בצורת העבודה כזאת, היא שנורא קל לקשור לתוך הפרויקט מודולים. אתם רוצים לדוגמה לנהל רישום של משתמשים? מורידים פרויקט שנקרא Django Registration, מחבטים אותו פה, נותנים לו טמפלטים, יש לכם רגיסטרציה של משתמשים. אתם רוצים לטפל בטאגים, מורידים פרויקט שנקרא Django Tagging, מוסיפים אותו לאפליקציה, עושים SyncDB, תכף נראה. יש לכם, בצורה כזאת, נורא קל להרכיב תכונות מודולריות לתוך האפליקציה שלכם. בואו נראה את קובץ המודלס של... הוא מתחיל בצורה מאוד בסיסית. אני אקח את המודלים שמקודם, רק תחסכו לי זמן כי אני לא רוצה להקליט הכל. אני אקח קובץ מודלים מוכן ונעבור עליו. אתם זוכרים את ה-choices שהזכרתי מקודם במודל? בעצם אתם יכולים להגדיר פה אובייקטים, זה בעצם הרשימה של טאפלים. כל טאפל, האיבר הראשון זה מה נכנס לבסיס הנתונים, האיבר השני מה יוצג באפליקציה. ברגע ששמים choices לשדה, ג'אנגו אוטומטית שם שם select box עם ה-choices שהגדרתם לכם. זה למקרים שאתם לא רוצים ממש foreign key לעוד טבלה במידע ואתם מחליטים שהסט שלכם די בסיסי של המידע.
בואו נעבור על האובייקטים שלנו. אם יש לכם שאלות עכשיו, זה דבר די קריטי, השאלה 2 אפשר לשאול פה בנושא הזה. לא הבנתי מה אתה רוצה לחולל. פה אני מגדיר בסיס נתונים חדש משלי. כן, אבל גם האחסנה, גם למשל סוגי השדות, הטבלאות, דברים כאלה, סבלנות, סבלנות. שימו לב פה, הנה דוגמה, אמרנו שאחד המודולים של ג'אנגו זה אימות משתמשים. פה הבאתי את המודול הזה שנקרא יוזר, יש לנו פה את התכונה הזאת. וכמו שתראו, added by, הגדרתי foreign key לטבלה הזאת, אוקיי? זה הדרך להגדיר קשרים לטבלאות. עוד שאלה הייתה? אוקיי? ההגדרות, כל שדה יש הגדרות משלו, max length, אפשר לתת ערך דיפולטי לכל שדה. זה בעצם, כמו שהיו שמים פעם בטריגר, ברגע ששמים טבלה, הוא שם בטריגר ערך של הקט, זה נעשה ברמה של הדייטאבייס. רגע, שנייה, now זה פונקציה או שזה נקרא? now זה פונקציה, אבל לא שמים אותה עם הסוגריים. כן, כן, בדיוק, זה השאלה. כי בפייתון הגדרה כזאת, אם היו שמים סוגריים, הייתה משוערכת בזמן שהם מייבאים את הפונקציה, ואז זה היה בעצם נשמע הזמן שהם, ברגע שהריצו את האפליקציה, ולא ברגע שהכנסנו לבסיס הנתונים. זה כל פונקציה שאני כותב לך? כן, בוודאי שהערך שהיא מחזירה חייב להיות מתאים לעמודה. אתה יכול לכתוב שם מה שאתה רוצה. הנה עוד דוגמה, על העמודה הזאת אני גם יוצר אינדקס. שימו לב להגדרות של גם יוניק, שדות שהם יוניק. ויש לנו פה עוד קלאס שהוא תגובה, והוא בעצם many to one לטבלה של הקומנט. יש לנו פה word או foreign key לאובייקט הקודם שלנו כאן. אוקיי? לא נכון. ליאור אמר שהוא מוסיף לי זמן. אני מריץ עכשיו את הפקודה נקודה .manage.py.sync.db, מהמודלים שיש באפליקציה שלנו, הוא כבר ייצור את כל הטבלאות, אם יש מידע התחלתי שצריך להזין הוא יזין. מבקש ממני ליצור סופר יוזר בברירת מחדל, זה אני. וכמו שאתם רואים, הוא גם יצר את שתי הטבלאות שהזכרנו מקודם. Many to one. Many to one. Many to many, במקרה שיש, הוא ייצור אוטומטית את הפיבוט טייבל בעצמו, וזה די שקוף לשני המודולים, הם לא רואים את הטבלה האמצעית, הם עוברים בסטים שלהם. בואו נשחק עם זה קצת, נעשה, המודולים האלה זה אובייקט לכל דבר. אז בואו נריץ של, אני משתמש ב-IPython, בואו נאבד את המודול של היוזר. בואו נמצא את היוזר שלי. מי שביקש להקריא, user.objects, user.objects.get, username exact שווה מאיר. הנה אני. בוא נעבה את המודול שלנו, את המודול שיצרנו. From words.models, import word. בוא ניצור איזה מילה כזאת, W שווה ל... word, השדה האנגלי שווה... דרך אגב, זה כלי מאוד נהדר, כי בזמן פיתוח יש לכם של דינמי, שאתם יכולים לשחק בו בצורה מאוד גמישה, אתם יכולים לעשות קוד,
לבדוק מה נופל, מה לא עובד. אז נגיד שהמילה האנגלית שלנו תהיה אבורט, התרגום העברי שלה זה בטל, מי שיצר אותה זה אני. שימו לב שזה האובייקט שהבאתי אותו מקודם עם ה-user.object.get, הוא כבר אוטומטית מטפל בפורין קיז וכל הדברים ביניהם, והרול שלו יהיה ורב. יצרנו את המילה, בואו נוסיף לה גם איזה תגובה או שתיים. אני אאבד את המודול של הקומנט. C1 יהיה קומנט שהקונטנט שלו יהיה אוגוסט פינגווין. ו-2008 מי שאוסיף אותו זה כמובן אני. אלה השדות של ה-content commenter, זה השדות של המודל, להזכיר לכם. commenter, content, צריך לקשור גם את ה-word. לא. ליאור אמר שהוא יוסיף לי למצומן, נו, כי עברנו לפה. בטח. מה עושים? עוד 5 דקות. הכינותי מראש, אני רוצה לראות לכם בידיים, זה כל הרעיון של הרצאה טכנית, אם לא הייתי יכול סתם להעביר מצגת. טוב, בואו נוסיף עוד איזה תגובה או שתיים. קומנטר זה מאיר. המילה זה המילה שהוספנו מקודם. בואו נוסיף עוד תגובה. עכשיו, ברגע שמגדירים foreign key, אוטומטית מקבלים, האובייקט של האב אוטומטית מקבל set. אם אתם זוכרים שהמודל שלנו הוא comment, אנחנו אוטומטית מקבלים comment set שבתוכו יש את התגובות שלנו. לא שמרתי אותם, סליחה. טוב, אז אני צריך ליצור אותם עוד פעם, כי word לא היה שמור, לא היה לו ID. הנה שני האובייקטים שלנו אוטומטית, כמובן שזה פייתוני לכל דבר וזה לייזי, ג'אנגו יבצע אבלואציה של הקווירי ויריץ אותה רק באמת שניגשים לאובייקטים, ככה אפשר להעביר קוויריז באופן חופשי, לשחק ביניהם. זה 4c.w, שזה word שלנו, .comments.all, printc.commenter, כן, זה ממש דאטה, אני... לא, אבל במודל, ב-MTV. ראינו עכשיו רק חלק מה-MTV. כן, את הדאטה. זה המודל. הנה התגובות שלי. אתם רואים, הוא אוטומטית עושה את כל החיוותים בין המודלים. טוב, אני לא יודע מה לעשות עכשיו. אני... תגיד מתי הפגישת פייתון הבאה, הבעיה שאין פגישות פייתון.
דיברתי על זה עם עמית מקודם, ואולי נתחיל לארגן את זה עוד הפעם. אפשר, האמת שמה שאני מראה לכם עכשיו זה ממש קצה המזלג, אפשר להיכנס בפלטפורמה הזאת לעומק, לעשות מאסטר קלאס בצורות שחוסמות, חוסכות המון דברים. יש לי את כל הפרויקט מוכן בגדול, אבל מה זה? זה סתם דפי HTML, מה שמעניין פה זה התוכן, לא? גוגל אפ אנג'ן מתבססים בפילוסופיה שלהם על ג'אנגו, הרבה דברים דומים. זה אי אפשר, זה לא אותו דבר, ויש את העניין של ונדור לוק אין, ברגע שאתם שם אתם לא יוצאים החוצה. אלא אם אתם מוכנים לוותר על הפרויקט שלכם. בסדר. אתם יודעים מה, אני אהיה בחוץ בהפסקה, מי שירצה להמשיך לשחק עם זה בהפסקה. זה הווב סרבר המובנה. את זה במקרה, לא? סתם, זה רשימת המילים שהוספתי מקודם. סתם, אין CSS, כל מיני דברים, אבל... זה תגובות שהוספתי מקודם. רציתי לערוך טופס ולידציה. זה לדוגמה לוולידציה מותאמת אישית. רק אני אציג את הדבר האחרון שזה כן חשוב לי להעביר בהרצאה. גרסה 1.0 של ג'אנגו אמורה להשתחרר בחודש ספטמבר. כרגע היא באלפא, ודבר אחד שצריך לזכור, הטראנק של ג'אנגו בדרך כלל הוא טראנק שההגדרה שלו שהוא צריך להיות מאוד יציב, המון מפתחים מפתחים גם על הטראנק. אם אתם מתחילים פרויקט חדש, לא להשתמש בגרסאות יציבות שקיימות. בגרסה 1.0 נכנסים המון שינויים לעומת גרסה 0.96, יוניקוד מלא בכל האפליקציה, ניו פורמס, המון המון דברים, וגרסה 1.0 היא גם API יציב. אם אתם מתחילים פרויקט עכשיו, תתחילו עם 1.0 אלפא או טראנק, עוד חודש זה אמור להיות יציב. עוד מידע, זה קישורים נוספים, יש אתר שנקרא jungopeople.net, אם אתם משתמשים, תרשמו שם, כרגע רשומים רק 17 אנשים נדמה לי. שאלות נוספות אני אשמח לקבל באימייל ולענות עליהן, וגם בחוץ.